היי יוטיוב, מה שלומכם? הרבה זמן לא הייתי. אנחנו נמצאים פה בדירה שהתקנו מערכת בירד. אני רוצה להראות לכם איך באמת נראה המערכת שהיא מותקנת. אני הולך להראות לנו פה באמת פס של גריל 3.5. אני רוצה להראות לכם גם את השליטה שיש בה טמפרטורה בכל חדר, ואיך זה בא לידי ביטוי, איך משתמשים במזגנים. אז בואו איתי. פה הולך להראות לנו באמת גריל של 3.5 מטר, שתי פסים. נביא פה המערכה של גבס, כובע 30. וכל המסדרון שלנו הוא נורמה 50, תכף נדבר על זה, על באמת איך הניקוזים של המזגנים משפיעים על ההנמכות. אני רוצה להראות לכם, תוכל לבוא איתי רגע, ככה נראה בעצם השלט של המערכת, עכשיו הפעלנו אותה. הנה אני מפעיל, שם פה מוד חימום, ונגיד אני עכשיו פה רוצה במערכת שיהיה לי 25 מעלות. אז אני יכול לשים ככה, חופשי 25 מעלות. רגע, הנה עכשיו זה מזגן אחד, מפעיל אותו, זה יכול להיות פה 25 מעלות. נכנס פה לחדר השני, מפעיל את המזגן, נשים אותו פה על 29 מעלות, נשים אותו פה על 29, עכשיו נלך פה לירידה של הסלון. אבא, הנה פה היחידה של הסלון, נשים אותה על 27 מעלות, אבא. ככה בעצם יש לנו בכל חדר, יש לנו טמפרטורה שונה, ובוא תסתכל, זה הכל יושב פה. הכל יושב לנו פה בעצם על מנוע אחד, מאוד שקט, שהוא גם חסכוני ואינברטר. אתם מבינים? והכל, תארו לכם שאם היה צריך פה, עכשיו לדחוף פה, יחידה בכל חדר, אנחנו נמצאים בדירת 5 חדרים, היינו צריכים לשים פה מנוע, אחר כך עוד מנועים מלמעלה, זה חוסם לנו פה את כל האור והאוויר באמבטיה. שימו לב. אני רוצה להראות לכם עוד איזה פרט חשוב, שימו לב, המזגן שלנו עובד עכשיו, שזה באמת אחד היתרונות הגדולים של המיני בירד דווקא בקטע של החנוכיה. צער לה שהיחידה המתועלת היא עד כדי כך שקטה, אם תוכל לבוא רגע, יהודה. לראות פה, אנחנו עומדים כאילו מתחת ליחידה, אם אתה תסתכל טוב המסביב, כאילו זה עובד. המזגן עובד בשקט, משהו לא נורמלי, כאילו זה... זה לא משהו ש... שיש את זה למזגנים המיני מרכזיים הרגילים. סבבה, מעבר לזה שהוא מזגן אינברטר, שולט לך על הטמפרטורה, הוא גם מאוד שקט. שימו לב, אני מתקין אותו פה באמצע, אני מתקין אותו באמצע המסדרון, וסבבה, לא יהיה פה שום רע, שום כלום. זה אחד היתרונות הגדולים של ה-VRF. בעצם כשאנחנו מדברים על VRF חנוכיה, זאת בעצם החנוכיה שלנו. זה המפצל של הגז. רואים? וכל יחידה, כדי שלא יהיה לה את השקעים, אז אנחנו עושים את השקעים פה בגבס, והולך להיות פה פתח שירות. אתם מבינים? בואו תסתכלו לדוגמה, נגיד לי לפה, תוכלו לראות פה בחדרים את היחידות עליות שאין להן שקע. אתם רואים? יחידות עליות נקיות לגמרי. ככה עושים בעצם יחידות עליות שלא רואים להן את הכבל הזה של השקע. ובעצם שקע חשמל להכל יחידה. אני אומר, היחידות נקיות, כל השקעים, הכל מתרכז פה בגבס, ואז יהיה פה פתח שירות. ככה אנחנו יוצרים מצב שהאסתטיקה בחדרים יותר טובה, לא רואים את הכבלים האלה, כל יחידה. זה הכל.